אני לא יודע. אני לא סידרתי פה את המדפים. לא. תודה. תגיד, אתה לומד בישיבה? לא. תלמד בעמידה ואני אטפל בך. איך אומר? מה שלומכם? מה זה? לפני הספירה אני לא נפגש. כן, בתקופת האבן והברונזה. איזה אתה? זה אתה? אתה לא זוכר את זה יאללה ממרוטה שם בקטרון? איך קיבלנו תשובה של נערות, נכון? איזה אתה? איך יש לך משהו סבתא של סבתא שלי? למדתי שנותנת לנו. היא עושה טריפים. אני לא טוב לנהל את זה. עכשיו אתה רוצה להתנגד עליי? אתה מצלם אותי, אל תהיה רשות.